שלום לכולם, שמי יגאל מונטנר מסיסטמטיקס. אני שמח להזמין אתכם לשלוש הרצאות, או הרצאה עם שלושה חלקים, שנקראת מהרחפן לדפדפן. ובהרצאות האלה אני ארצה להציג את כל התהליך שבו אנחנו לוקחים נתונים שמגיעים מרחפן, שאנחנו מעלים לרחפן לאוויר ומצלמים תמונות, דרך תהליך העיבוד הנתונים, הניתוח של הנתונים, ועד לשיתוף של הנתונים שלהם בדפדפן, באמצעות ArcGIS Online, באמצעות החשבון שלכם. ההרצאה הזאת תכיל שלושה חלקים. החלק הראשון ידבר על הנושא של Drone to Map, שזה המוצר שבעזרתו אנחנו נאבד את נתוני הרחפנים. למעשה ניקח סדרה של תמונות ונעביר אותה בתהליכים מסוימים, ונקבל בסופו של דבר סט של תוצרים מוכנים. את אותו סט תוצרים אנחנו בהרצאה השנייה ניגע בנושא של ArcGIS Pro, איך אנחנו לוקחים את הנתונים האלה לתוך ArcGIS Pro, איך אנחנו מבצעים שם ניתוחים, ובסופו של דבר המטרה שלנו היא להגיע למצב שבו אנחנו נשתף את הנתונים ל-ArcGIS Online, לחשבון שלכם, על מנת שתוכלו לשתף את כל התוצרים האלה עם החברים שלכם בארגון או עם הציבור כולו. אז סט ההרצאות הזה נקרא מהרחפן לדפדפן. חשוב לציין שכשאנחנו עובדים בסביבת ArcGIS או בפלטפורמה של ArcGIS, למעשה יש לנו סט גדול של כלים שמאפשרים לנו לבצע את כל התהליכים, מתהליך איסוף הנתונים, דרך ההכסנה והניהול של הנתונים, דרך התצוגה וניתוח הנתונים, ועד לשיתוף הנתונים. כל סט הכלים האלה זמין לנו בפלטפורמה, בפלטפורמת ArcGIS, בכלים שונים במערכת שלנו, בין אם זה ב-Drone to Map, בין אם זה ב-ArcGIS Pro, בין אם זה ב-ArcGIS Online, ובתוצרים נוספים כמו ה-Image Analyst, ההרחבה החדשה של ArcGIS Pro. למעשה אנחנו יכולים לנהל את כל מחזור החיים של אימג'רי, של הדמעות, של תצלומי אוויר, של מודלים תלת ממדיים, אנחנו יכולים לנהל בצורה מיטבית בתוך הסביבה הזאת. כשאנחנו מדברים על עיבוד ואיסוף נתונים מרחפנים, אנחנו צריכים להבין שמי שאוסף את הנתונים זה אנשי שטח, אנשים שצריכים כלים מאוד פשוטים ומאוד יעילים וזריזים בשביל לקחת את התוצרים הראשוניים, את חומרי הגלם, ולאבד אותם. אז הכלים הראשונים שאנחנו נתעסק בהם יהיו כלים שהם יחסית מאוד פשוטים, די בצורת וויזרד, שמאפשר לנו לקחת את הנתונים הגולמיים ולאבד את הנתונים, וזה למעשה תוכנת Drone to Map שמאפשרת לנו לעשות את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. התוצרים שמתקבלים מעיבוד נתוני רחפן הם מאוד מגוונים. זה יכול להתחיל בתצלומי אוויר, או מה שאנחנו קוראים לו אורטומוזאיק, תצלום אוויר מיושר, דרך יצירה של DSM ו-DTM, נתוני קרקע וטרין, דרך יצירה של ענן נקודות תלת-ממדי, ולפעמים אפילו מודל תלת-ממדי, מה שאנחנו קוראים 3D Mesh, ואם יש לנו סנסורים שתומכים לנו בספקטרום מעבר לספקטרום הנראה, מולטי-ספקטרל, זה יכול להיות אינפרה-אדום או ערוצים אחרים, אנחנו יכולים לקחת ולאבד את הנתונים האלה ולהנגיש אותם אחר כך לכלל משתמשי ה-GIS שלנו. אז תוכנת ה-Drone to Map למעשה מיועדת לקחת את סט התמונות שלכם, לעשות עליהם עיבוד ולהנגיש לכם תוצרים לסביבת ה-GIS. תהליך העבודה עם הרחפן הוא בחלקו GIS-י, אבל בחלקו שייך לחומרה ותוכנה שנותנים לכם יצרני הרחפנים, כלומר, כל נושא תכנון הטיסה ואיסוף הנתונים, זה באמצעות תוכנות יהודיות או שיצרני הרחפנים מספקים, או שאנחנו יכולים לרכוש אותם או להוריד אותם, יש גם תוכנות חינמיות בעולם הזה, ואנחנו מגיעים למצב שבו יש לנו סט של תמונות, ואיתו אנחנו מתחילים לעבוד, ולמעשה Drone to Map נותן לנו את יכולת העיבוד, קצת ניתוח, ויכולת ההפצה של הנתונים אחרי זה לסביבת ה-GIS. מה זה אומר תכנון טיסה? כשאנחנו טסים, מטיסים רחפן, הרחפן יכול לצלם בנדיר, כלומר
בדיוק כלפי מטה, ב-90 מעלות למטה, או תצלומים אלכסוניים. תצלומים אלכסוניים יכולים להגיע בזוויות שונות, והשימוש שאנחנו עושים ביכולות האלה הוא שימוש שונה. כשאנחנו רוצים להפיק תצלום אוויר, אנחנו נעשה תוכנית טיסה שהיא נראית כמו גריד. אנחנו צריכים לתכנן חפיפה גבוהה בין התמונות, על מנת שהמערכת תדע לזהות תמונות או נקודות, מה שנקרא tie points, נקודות זהות בתמונות, ואנחנו צריכים לצלם בנדיר, אנחנו צריכים לצלם כלפי מטה, על מנת שיהיה לנו תצלום אוויר מיושר. לעומת זאת, בצד ימין אנחנו רואים איזושהי תבנית טיסה שמיועדת לבנייה של מודל תלת ממדי. אנחנו צריכים לטוס מסביב למודל, לצלם תמונות אלכסוניות על מנת להיות מסוגלים לצלם את כל חלקי המודל, ולכן כשאנחנו באים לתכנן טיסה, וכלי תכנון הטיסה כבר מכילים יכולות אוטומטיות לתכנן את הטיסה בצורה אופטימלית, כלומר אנחנו לא צריכים לתכנן בדיוק את החפיפה, אנחנו רק צריכים לסמן את אזור הטיסה, והתוכנה מתכננת לנו את הטיסה בהתאם לצרכים שלנו. אז אנחנו נתחיל עם החלק הראשון, עבודה עם drone to map. זה מסך הפתיחה של drone to map, ובו אנחנו מגדירים את סוג הפרויקט שאנחנו רוצים לעשות. כמו שאתם רואים, יש לנו אופציה של 2D mapping, 3D mapping, inspection. כל אחד מסוגי הפרויקטים האלה למעשה מאפשר יצירת תוצרים שונים. אנחנו נתחיל עם 3D mapping, או למעשה אנחנו ניצור משהו שייצור לנו גם 3D mapping וגם 2D mapping. אז אנחנו נתחיל עם 3D mapping ואנחנו נייצר פרויקט חדש. אנחנו נצטרך להגדיר למערכת איזושהי תיקייה שבה הפרויקט שלנו יושב. הפרויקט שלנו יושב בתיקייה שנקראת drone, ואנחנו ניתן לו שם חדש, new project. זה התהליך הראשון. עוד דבר שאנחנו צריכים לדעת זה מה מערכת הקורדינטות שמגיעה עם התמונות. בדרך כלל רחפן מגיע עם GPS שנותן לנו נתונים ב-WGA84, רשת גיאוגרפית, ולכן זה מה שאני מגדיר פה, ואני מוסיף את התיקייה של התמונות. זאת תיקיית התמונות. אני רוצה רגע שנייה, אחרי שהוספנו את התיקייה הזאת, אני רוצה להתעכב על הנושא הזה. אנחנו ניגש לתיקייה. זאת התיקייה עם התמונות שלנו. אנחנו רואים שיש לנו המון תמונות, וכל תמונה כזאת זה אזור של איזושהי מחצבה בשוויץ, ואנחנו רוצים לאבד את הנתונים האלה. כל תמונה כזאת, אם אנחנו נסתכל שנייה על המאפיינים, מאפייני התמונה, אנחנו נוכל לראות שבפירוט של מאפייני התמונה, אם נלך קצת למטה, נראה שיש נתוני latitude, longitude ו-altitude, רוחב, אורך וגובה. עכשיו, מאיפה כל הנתונים האלה מגיעים? מה-GPS של הרחפן, ולמעשה זאת נקודת הציון שבה הרחפן צילם את התמונה. הנתונים שאנחנו רואים פה זה תצלומים שהם למעשה בנדיר. המצלמה של הרחפן צילמה כלפי מטה, או הסתכלה כלפי מטה, וצילמה תמונה, ולתמונה הזאת יש איזשהו סוג של מיקום. ואת זה מה שאנחנו רואים כאן. אנחנו רואים את כל התמונות ואת ה-X, Y ו-Z שלהם. ברגע שנעשה OK, למעשה אנחנו יוצרים את הפרויקט, התוכנה קוראת את המיקומים ולמעשה מסרטטת לנו את כל המיקומים שבהם תמונות צולמו. כל נקודה כזאת זה נקודה שבהם צולמה תמונה. אנחנו יכולים לראות, אם אנחנו נצביע על כל נקודה ונקודה, נראה את התמונה. אנחנו יכולים לראות את זה גם בתלת ממד. זאת אומרת שאנחנו נוכל לראות את מסלול הטיסה בתלת ממד. התמונות שאתם רואים ברקע זה תמונות שמגיעות כרגע מ-ArcGIS Online, זה תמונות לא ברזולוציה גבוהה, אבל הם נותנים לנו מושג על מיקום פרויקט הצילום שלנו. וכמו שאתם רואים כאן, זה איזשהו סוג של צילום בגריד, זה צילום שמיועד להפקה של אורטופוטו, אבל אנחנו נרצה גם לנסות להפיק גם מודל תלת ממדי מתוך התמונות האלה. אז אנחנו צריכים להתחיל קודם כל בשלב של הגדרות. אנחנו הולכים ל-Processing Options, וב-Processing Options אנחנו נרצה להפיק גם מוצרי דו-ממד וגם מוצרי תלת-ממד. בהגדרה הראשונית אנחנו מגדירים לתוכנה שאנחנו לא עסקנו פה בטיסה חופשית, אלא שמדובר בטיסה מסוג
aerial grid or corridor, כמו שראינו כאן, אנחנו רואים איזשהו סוג של טיסה במסדרונות כאלה, ונשאיר כרגע לצורך העניין את כל ההגדרות השונות כברירות מחדל. לא נתעסק עם הדברים האלה, אנחנו לא נכנסים לעומק לתוך התוכנה. אנחנו כן יכולים לראות שמבחינת מוצרי הדו-ממד הוא יוצר אורטומוזאיק, אורטופוטו, DSM, DTM. אנחנו יכולים אפילו אם אנחנו רוצים לייצר שכבה וקטורית של קווי גובה, אני לא אעשה את זה. ובעולם התלת ממד או המוצרים התלת ממדיים הוא יוצר קובץ מסוג Z-LAS ו-LAS שזה ענני נקודות. הוא ייצור Scene-Layer Package שזה המודל התלת ממדי, המש התלת ממדי, אבל הוא יודע גם ליצור מודלים אחרים, לא נתעסק איתם. הוא יודע גם לייצר אפילו 3D PDF, PDF תלת ממדי שאפשר לפתוח ולראות את המודל בתוך PDF. ושוב, אני לא מתעסק עם כל ההגדרות, נתרכז בהגדרות ברירת המחדל. פה במקרה הזה אנחנו רואים שהוא משתמש ב-8 ליבות, יש לי 8 CPU'ים, אז הוא משתמש ב-8 ליבות. ככל שהמחשב שלכם חזק יותר, היכולות שלו גבוהות יותר, וזה מאוד מאוד חשוב לעיבוד פרויקטים גדולים. זה פרויקט קטן עם 120 תמונות, אבל אם אתם מדברים על אלפי תמונות, אנחנו צריכים מחשב עם הרבה ליבות ועם הרבה רם כדי שהוא יוכל לרוץ מהר ולסיים עם העבודה הזאת. אז אלה הגדרות, אבל חשוב לי להגיד דבר נוסף. ה-GPS של הרחפן הוא בדרך כלל GPS פשוט ולא מדויק. המיקום שמתקבל לכל תמונה הוא מיקום שהוא יכול להיות מדויק ב-3 מטר, 5 מטר, תלוי איפה הרחפן טס, לפעמים אפילו פחות. אבל אם אנחנו רוצים לדייק את המוצר שלנו, שהוא יהיה מוצר איכותי ויהיה מדויק ברמה של סנטימטרים, אנחנו יכולים להשתמש במה שנקרא נקודות בקרה, Ground Control Points. זאת אומרת שאנחנו צריכים לזהות נקודות על פני השטח, לא על מבנה, אלא על הקרקע, ולמדוד את המיקום שלהם בצורה מאוד מאוד מדויקת, עם RTK, עם GPS דיפרנציאלי, ואם אין לכם את המקורות האלה, אז אפילו עם תצלום אוויר מדויק יותר, או אפילו תצלומי הרקע של ArcGIS Online, על מנת שלא תקבלו מוצר שיהיה בהסט של כמה מטרים מהמיקום שלו. במקרה שלנו, יש לנו נקודות בקרה. מה זה אומר? זה אומר שסימנו נקודות בקרה בשטח. אנחנו נראה את הנקודות בקרה האלה. אתם יכולים לראות כאן שיש נקודות ששמו בהם מעין סימון אדום, ומדדו את המיקום באופן מאוד מאוד מדויק. יש לנו כמה נקודות כאלה, ואנחנו יכולים להתחיל בהגדרה של נקודות הבקרה על מנת או שהתוצר שלנו יהיה מדויק ככל האפשר. לכל נקודה ונקודה אנחנו מקבלים למעשה איזשהו קובץ CSV או איזשהו קובץ אחר, אתם יכולים להגדיר אותו, שבו יש את מספר נקודת הבקרה, ויש לנו X, Y ו-Z לכל נקודה כזאת, שזה המדידה המדויקת. ועכשיו אנחנו רוצים להכניס ולסמן במערכת את כל נקודות הבקרה. אז אנחנו הולכים פה ל-Manage Ground Control Points, ואנחנו מייבאים מקובץ CSV את נקודות הבקרה האלה. אנחנו ניגש ונבחר את נקודות הבקרה, ואתם יכולים לראות כבר שאנחנו יכולים להגדיר לנקודות הבקרה מה רשת הקורדינטות שלהם. כרגע זה WGA84, Geographic Coordinate System. אם נקודות הבקרה היו ברשת ישראל, כל התוצר שלנו, בסופו של דבר כל התוצרים שלנו היו ברשת ישראל. מכיוון שאנחנו כרגע נותנים נקודות בקרה ברשת גיאוגרפית, התוצר שלנו לא יהיה ברשת גיאוגרפית, יהיה ברשת UTM, זה את ברירת המחדל של המערכת, כדי לעבוד ברשת מטרית, אבל בהחלט אפשר לעבוד בפרויקט שבו כל נקודות הבקרה ברשת ישראל, וכל התוצרים שיתקבלו יהיו ברשת ישראל. אנחנו כרגע עובדים עם נקודות בקרה ברשת גיאוגרפית. אז אנחנו מוסיפים את כל נקודות הבקרה, המערכת מיד מסמנת לנו בערך איפה נקודות הבקרה האלה נמצאות, ואתם יכולים לראות שפה יש לנו סימני קריאה כתומים שאומרים שהמערכת צריכה לדעת על התמונות עצמם איפה נמצאות נקודות הבקרה. אז אני בוחר נקודה אחת, לדוגמה הנקודה הזאת, ואני אלחץ על links, ואני מקבל פה
רשימה שלמה של תמונות שנקודת הבקרה אמורה להופיע בה, ואני אמור לסמן איפה נקודת הבקרה נמצאת. אז אני בוחר את התמונה הראשונה, ואני עושה זום אין, נקודת הבקרה נמצאת פה, כמו שאתם רואים, איזשהו סימון אדום כזה, ואני עושה קליק בשביל לסמן שנקודת הבקרה נמצאת כאן. אני צריך לסמן בכל תמונה כזאת לפחות, בוא נמצא אותה פה שוב, הנה היא, לפחות 5 תמונות שבהם אני מזהה את נקודת הבקרה על מנת שהצילום או שהאישור של הצילומים שלי יהיה מדויק. ובצורה כזאת אני צריך לעבור על כל נקודות הבקרה, ואני לא אעשה את זה כמובן איתכם, מולכם, אבל כרגע אני מסמן נקודה אחת 5 פעמים. הנה ראיתם את הנקודה הזאת 5 פעמים, ואני עושה אוקיי, ואז אתם יכולים לראות בצד ימין שנקודת הבקרה הזאת תקינה מבחינתנו, ואנחנו יכולים להמשיך הלאה לנקודה הבאה. אנחנו צריכים לסמן את כל נקודות הבקרה על גבי התמונות שלנו, על מנת שבכל נקודת בקרה יהיו לפחות 5 תמונות שיציגו לנו אותה, ובסופו של דבר, כשאנחנו מסיימים את התהליך הזה, אנחנו נלחץ על כפתור הסטארט על מנת להתחיל את התהליך. אז עכשיו נלחץ על כפתור הסטארט ונתראה בסיום התהליך. אז עכשיו התהליך הסתיים, ואנחנו יכולים לראות את הדוח שנוצר עם סיום התהליך. הדוח הזה מאפשר לנו לראות בסופו של דבר כמה זמן לקח לנו להריץ את המודל הזה. אנחנו יכולים לראות שלקח לנו נניח 8 דקות ליצירה של ה-DSM, עוד 7 דקות ליצירה של האורטומוזאיק, ליצירת ה-DTM עוד 2 דקות וכולי וכולי. יש לנו פרטים מלאים בדוח הזה, אנחנו לא נתעכב על הדוח, ואנחנו רוצים להציג את התוצרים שלנו. אז יש לנו כאן את מסלול הטיסה, את נקודות הצילום, את נקודות הבקרה. התוצר הראשון הוא אורטומוזאיק. אורטומוזאיק זה תצלום אוויר מיושר ברזולוציה גבוהה. אנחנו תכף נראה את שאר התוצרים. אז זה התצלום שלנו, זה מה שיש ב-ArcGIS Online. אין לנו הרבה נתונים ב-ArcGIS Online. נעשה זום אין, אנחנו יכולים לראות את הפירוט. הדבר הבא שיש לנו זה ה-DTM שלנו. פה אנחנו לא רואים את ה-DTM, אלא אנחנו רואים איזשהו מודל הצללה של ה-DTM, ואת ה-DSM. הבדל בין ה-DSM ל-DTM, שה-DSM כולל פרטים שהם לא קרקע, כמו צמחייה, כמו מבנים. אתם יכולים לראות פה את המסוע הזה שאנחנו רואים אותו כאן. ה-DTM לא יכלול אותו, הוא ינסה להוריד אותו לצורך העניין. אז זה המוצרים הדו-ממדיים. אם נעבור לתלת מימד, אנחנו נוכל לראות שיש לנו מודל תלת מימדי מאוד מאוד מפורט של פני השטח. דרון טו מפ למעשה יצר לנו את סט המוצרים הזה. בואו נסתכל שנייה איך נראית התיקייה שמכילה את הנתונים. זאת תיקיית הפרויקט. בתוך תיקיית הפרויקט יש לנו את הדוח, יש לנו תהליך, ויש לנו את הפרודקט שלנו. בתוך הפרודקט יש לנו 2D ו-3D, תוצרי תלת ממד ותוצרי דו ממד, ואת ה-GDB שלנו שמכיל את נתיב הטיסה, את נקודות הבקרה, את הנקודות הצילום וכו'. בואו נסתכל שנייה על ה-2D. אנחנו מקבלים פה טיף אחד שהוא DSM, טיף אחד שהוא היל שייט של ה-DSM, טיף אחד שהוא ה-DTM, טיף אחד שהוא היל שייט של ה-DTM, ואת האורטומוזאיק שלנו, את התצלום אוויר שמתקבל בסופו של דבר מהתהליך. בתיקיית התלת ממד אנחנו נקבל את המודלים התלת ממדיים. אלו הם ענני הנקודות, LAS ו-ZLAS. SLPK Sinlayer Package זה המודל התלת ממדי שאנחנו נוכל לעבוד איתו ב-ArcGIS Pro, ואחרי זה לפרסם אותו ל-ArcGIS Online. ויש לנו גם 3D PDF, אם נרצה נוכל להסתכל עליו, אבל כרגע אנחנו רואים שיש לנו סריה של תוצרים לעבוד איתם. דרון טו מפ מכיל גם כלי ניתוח מאוד מאוד בסיסיים, כמו למשל פרופיל קרקע, כמו למשל חישוב נפחים או שטחים או מרחקים. הם כלים יחסית פשוטים,
ובסיסיים. DroneTomap גם מכיל את היכולת לקחת ולשתף כבר את הנתונים מתוך DroneTomap. אנחנו יכולים לייצר Tile Layer Package, TPK, אנחנו יכולים לייצר Scene Layer, Imagery Layer ו-Web Map. זאת אומרת שאם אנחנו כבר מחוברים לחשבון שלנו, יש לנו יכולת לקחת את הנתונים ישירות מ-DroneTomap ל-ArcGIS Online. אבל אני רוצה קודם לעבור דרך תווך של ArcGIS Pro, על מנת שתוכלו לראות מה ניתן לעשות עם אותם תוצרים ב-ArcGIS Pro, ומשם לבצע את תהליך הפרסום, למרות שהוא אפשרי גם מתוך DroneTomap. אז להתראות בחלק הבא.